מה המיקום שלי בין כל הבלוגרים לפי מערכת דימרקר? אז במעודכנים אני נמצא פה. רגע. בעמוד השלישי. במכוכבים אני נמצא מקום רביעי. בנצפים אני נמצא מקום רביעי. אתם מבינים, זה מכל הבלוגרים של דימרקר קפה, וזאת המערכת שבודקת ונותנת את התוצאות. כיף לי, כיף לי שקוראים אותי הרבה, כי זה מאוד חשוב לי להפיץ את הדברים שלי, במיוחד את הדברים שאני כותב על תרומה לקהילה. אני מאחל לכם צפייה נעימה.